אני שמחה להזמין את דוקטור רוני קליין, הקומתרגם של, לשאלת המתודה ומחבר אחרית הדבר. דוקטור רוני קליין הוא מרצה וחוקר בפילוסופיה ובספרות באוניברסיטת תל אביב. תודה, ערב טוב. אחרי הדברים המרתקים והמלומדים האלה, אני רק אגיד כמה מילים על הסיבה שבגללה אני יזמתי בעצם את התרגום הזה. אז ידוע שבעצם הגותו של סארטר אחרי המלחמה מתחלקת לשניים, שני כיוונים שכביכול סותרים. הכיוון הפוליטי שדיברנו עליו ארוכות פה, שזה בעצם הכיוון היותר ידוע, הכיוון המרקסיסטי, הקומוניסטי, אפשר להגיד, של סארטר, סארטר הפעיל הפוליטי, שבעצם התחיל אחרי מלחמת העולם השנייה, בדיוק ב-1944, הוא מקים את כתב העת, לעת המודרן, הזמנים המודרניים, ואז הוא מתחיל להיות פעיל פוליטי יחד עם, מתגייס בעצם למען השמאל הקומוניסטי, והופך להיות לא רק כותב על הפוליטיקה, אלא גם פעיל, זאת אומרת שמסתובב בעולם והולך לפגוש את קסטרו בקובה ואת מאו וכו' וכו'. וזה סארטר שבעצם הכי ידוע, והוא בעצם אולי הסארטר שהיום אומרים שהוא כבר מת, הוא כבר בעצם התיישן, כבר לא רלוונטי. עכשיו, המפעל השני שהרבה פחות ידוע, הכיוון השני, זה המפעל הביוגרפי. צריך לדעת שאחרי הישות והעין, סארטר מתחיל לכתוב סדרה של ביוגרפיות, על, בעיקר על סופרים, בודלר ב-46, אחרי זה ז'נה הקדוש ב-52, אחרי זה הוא כותב גם על מלארמה ועל ניזון ועל עצמו, כלומר הוא כותב גם את האוטוביוגרפיה כמובן, המילים, והספר בעצם הכי חשוב מבחינתו באותם שנים, הוא מתחיל לכתוב אותו אז, ורואים גם מתוך הספר הזה שהוא כותב עליו, זה אידיוט המשפחה, שזה ספר על פלובר. בעצם זה מה שהעסיק את סארטר במשך 20 שנה, 20 שנותיו האחרונות אפשר להגיד כמעט, כתב 3 כרכים על פלובר. אז איך זה מתיישב בעצם? יש פה שני, כביכול שני אנשים באותה בדמות. הנחת היסוד הביוגרפית מבוססת על הטענה של הישות והעין, שבעצם צריך להבין את האדם כיחיד, את הקיום של האדם. הקיום של האדם הוא הקיום של האדם היחיד, הקיום הסינגולר. מצד שני, ההנחה המרקסיסטית היא שהאדם הוא חלק, הוא נמצא בתוך מערך חברתי שהוא חלק ממעמד כלכלי, כן, ואי אפשר להבין אותו כיחיד. אז איך מיישבים בין השניים? זה בדיוק השאלה של סארטר באותו ספר. הוא מנסה בעצם איכשהו להתגייס בהתחלה למען המרקסיזם, ואז הוא מנסה לשלב בין האקזיציאליזם והמרקסיזם. בפרק הראשון של הספר הזה זה מה שהוא מנסה, הוא מנסה איכשהו בכוח להכניס את האקזיציאליזם לתוך המרקסיזם, בעוד ששתי התפיסות כביכול מנוגדות, באמת מנוגדות אחת לשנייה, כן? קירקגור זה אנטי-מרקס, כן? זה אנטי-הגל, בעצמו חשב את עצמו כאנטי-הגל. אני חושב שאולי נקודת המפגש בין השתיים זה שאלת השחרור, כן? בשביל סארטר, שאלת השחרור. סארטר הוא הוגה של החופש, עבורו המרקסיזם הוא התנועה ש משחררת את האדם ואת האדם היחיד, כמו את האדם כפרולטריון, זאת אומרת את המעמד. ובעצם יש כאן נקודת מפגש עבור סארטר, השחרור. זה מאוד מעניין שגם כשהוא כותב על אותם סופרים, כשהוא כותב את הביוגרפיות שלו, על בודלר, על ז'נה, על אחרים, הוא תמיד מתאר, מגולל את סיפורם כסיפור של שחרור. כן? בהתחלה היה מצב בראשיתי אומלל, זה מאוד יפה שהוא עושה את זה עם ז'נה, כן? ז'נה בעצם כל הנתונים נגדו, הוא ילד יתום, עזוב, והוא היה נידון כביכול מראש לפשע, ואז הוא מתחיל להיות מודע לקיומו, ואיך הוא משתחרר בעצם? דרך הכתיבה. הכתיבה היא הסיפור של השחרור עבור סארטר. הכתיבה מאפשרת את השחרור. ברגע שאתה כותב על עצמך, אתה נהיה מודע לעצמך, אתה מודע למי שאתה, ואתה מסוגל להשתחרר גם מהנתונים שלך.
אתה מסוגל להתגבר עליהם. וזו הפילוסופיה של החופש עבור סארטר. ההתגברות על המצב, על הנתונים, כן? על כל מה שלא מאפשר לך כביכול להיות חופשי. אז מה שמעניין עבורי בספר הזה, בשאלת המתודה, זה המעמד של הילדות, כן? עד אז כביכול, אנחנו קצת הזכרנו את זה, כן? סארטר מתעלם כביכול כמעט לחלוטין מהילדות. זאת אומרת, כמובן שיש את ילדותו של מנהיג, אבל אז גם הילד מפנה את מקומו מהר מאוד לנער ולסטודנט, ובעצם אם מסתכלים על הישות והעין, הילד לא מופיע בכל הדוגמאות שם בספר הזה. כשמדובר בספר על בודלר ועל ז'נה, גם התפקיד של הילדות הוא מאוד מצומצם. בעצם הילדות היא רק הרקע שמתוכו אפשר להשתחרר, אפשר להגיע למצב של שחרור מהנתונים, מהמצב. ולאט לאט אנחנו רואים את סארטר מתפכח, אפשר להגיד, נסוג מהעמדה הרדיקלית הזאת של השחרור הרדיקלי, ומביא אולי בעצם לא ניתן להשתחרר. וסארטר הופך להיות פה פחות ופחות פרוגרסיסטי, אפשר להגיד, פחות ופחות אדם המשוחרר כביכול, ומבין שאולי הילדות זהו הגרעין הקשה שממנו אי אפשר להשתחרר. ופה באמת סארטר מתקרב אפילו לעמדה פסיכואנליטית, אפשר להגיד. אני רק אצטט שני קטעים מתוך הספר כדי להמחיש את זה. קטע שכבר ציטטנו קודם, כן? המרקסיסטים מתעניינים היום רק במבוגרים. כשקוראים אותם אפשר לחשוב שנולדנו בגיל שבו קיבלנו את משכורתנו הראשונה. הם שכחו את ילדותם שלהם. כן, בעצם סארטר מתחיל פה עם המרקסיזם ומנסה איכשהו להכניס רוח חיים בתוך המרקסיזם, הוא אומר המרקסיזם לא יכול לחשוב את היחיד. הוא לא יכול לחשוב את היחיד כי אמרתי מלכתחילה הוא חושב את האדם כחלק מתוך מכלול, okay. כחלק מתוך משהו יותר גדול, מתוך חברה, מתוך היסטוריה וכו', מתוך מערך. אבל בעצם הוא רואה כאן את המחסור, את החסר, אולי, את מה שחסר למרקסיזם כדי להבין את האדם. סארטר, מה שסארטר מעמיד מטרה לכל אורך חייו, זה בעצם כיצד להבין את האדם, כן, כאדם, כיחיד. האם אנחנו יכולים להבין את האדם כיחיד? האם אנחנו יכולים להבין את פלובר, את ז'נה, את בודלר, את עצמנו, כן? והמרקסיזם לא יכולים להבין את האדם כיחיד. ובגלל שהם לא מבינים את הילדות, לא מבינים את המשפחה. המשפחה מופיעה כאן גם כן כמושג מעניין, בגלל שזה מושג אמצעי, כן, כמו תיווך בין בעצם היחיד והכלל. המשפחה זה גם כן מוסד חברתי, אבל מצד שני כל אחד ואחד חווה את משפחתו כיחיד, כן, כיחיד בתוך משפחתו. ככה שבאמת המשפחה זה מה שמאפשר לסארטר לעבור, כן, כביכול בין היחיד והכלל. אז כאן זו ביקורת על המרקסיסטים, ואני רוצה להגיד, לצטט עוד קטע, אולי עוד יותר נוקב בהקשר הזה. כן, אני הוא כותב ככה, הכל קורה בילדות, הכל קורה בילדות. איזה משפט עבור המחבר של הישות והעין. כן. כלומר, במצב שונה לחלוטין ממצב הבגרות, הילדות היא זו שיוצרת דעות קדומות שלא ניתן להתגבר עליהן. שלא ניתן להתגבר עליהן. זאת אומרת, בדיוק, ההפך ממה שהוא אמר קודם לכן, זאת אומרת שהילדות זה מה שניתן להתגבר עליו, שניתן להשתחרר ממנו לטובת בעצם מצב של תודעה אחרת. לא, הילדות היא הגרעין הקשה שלא ניתן להשתחרר ממנו. ואני חושב שזה מה שנשאר מסארטר, כן? מעבר לבאמת הרבה תיאורים, הרבה מושגים שאולי מיושנים, באמת הדיאלקטיקה עצמה, אני חושב, השיטה הדיאלקטית היא מיושנת, אבל מה שנשאר לנו אלה הדוגמאות הנפלאות של סארטר, של היחידים, אותם יחידים, כן, כאן גם סעד מקבל מעמד מאוד מעניין בחיבור הזה, ואמרתי פלובר, בודלר ואחר, וגם תיאורים מאוד מעניינים על המהפכה הצרפתית, על פריז מול רומא וכולי. כלומר, יש לנו כאן בעצם את סארטר החי מעבר למה שכבר מת מסארטר, כן, מה שהתיישן, יש לנו בעצם את השאלות הנצחיות, כן. כיצד להבין אדם כאדם, כיצד להבין יחיד, ומהו המעמדה של הילדות
אצל כל אחד ואחד. אלה השאלות שמלוות אותנו ורודפות אותנו עד היום, ובשביל זה כדאי לקרוא את הספר. תודה לכם.